בפרק הקודם של ג'ינג'י גלמוד. סימה, תחזרי אליי. קרה משהו? רבתי עם סימה. ולא סיפרת לה שנפגשת עם נוי והדר? לא! חכה, אני אדבר איתה. סימה, שמיק את החבר שלך נפגש עם נוי והדר. היא באה. מי זה? הג'ינג'י הגלמוד. קוסמת. וואי וואי, סימה רוצה לרסק אותך. מה? מי זאת סימה? מה צחקת להיות המטומטם? היא אמרה לי אם היא רואה אותך, היא דוחפת לך מקל לתחת ודוחפת לך את הזין לתוך הפה שלך. למה את מחייכת? כי אתה מכוער. אבל עזוב את זה רגע, אם אתה כבר פה, תנקה לי את הבית אפס. בוודאי, בוודאי, אבל אם את יכולה לעשות לי טובה, בבקשה אל תגידי לסימה שאני נמצא פה, למה היא תרצח אותי. אוי ואבוי, אתה אשכרה חושב שאני הולכת ככה לבגוד בך? מה? אמרתי שאני לא הולכת לתקוע לך סכין בגב. אף פעם, אף אחת לא דיברה עליי ככה. כאילו, אני כמו עבד. עבד, כן. בוא נעשה סלפי! כן, למה לא? בחיים לא עשיתי סלפי עם מישהו. יצאת מכוער! למה שלא תלך לי? אני רוצה לעשות שיחת טלפון. אוקיי. מכוער. הוא פה!